אני לא מבינה איך אתם עסוקות בסטורי ובכל הבונדינג הזה, בטיול המקולל הזה. למה מקולל? מה? ספרי, מה היה שם? עזבי, לא חשוב לי, לוס, לפרטי. די, מיקי, אין בינינו סודות. או שאת מספרת לי עכשיו, או שאני חופרת לך שעות, ואז את מספרת לי עכשיו. אוקיי. הייתי אז חניכה מצטיינת. ידעתי לעשות כתובות אש מצעיפים של גוצ'י. הייתי עושה אש לילה בברסרי. הייתי יודעת להדליק אש משטר של 100 דולר וזכוכית מגדלת. אבל יום אחד הכל השתנה. בטיול הכנה לג'בל הייב, פגשתי נער זך. הוא היה יפה כמו הלילה, וטהור כמו בין הארבעים. אני הייתי משבט בת גלים, והוא היה משבט חצי המנשה. אני עוד זוכרת איך הוא צעק לי. ניפגש בג'בל הייב, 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 הייב. זה נשמע כל כך רומנטיש ברמה של חלחלה. אז זהו שלא, כי בג'יבל חיב הכל השתבש. אני התארגנתי למפגש בחצות. עשיתי שטיף בבניאס, שמתי חומר למיצוב וחיתוב השיער. אבל אז... מישהו החליף לי את הקרם. אני לא יכולתי לפגוש את אהוב ליבי עם מצב של טלטליפה על הראש. ומאז... לא ראיתי אותו. אבל למה לא יצרתי איתו קשר? אני לא ידעתי אפילו איך קוראים לו. רק מזכרת אחת נשארה לי ממנו. שקף כף מידה 35. עד היום, כל לילה, אני מחבקת את השקף כף ונזכרת בו. אומייגאד של הנוצרים. הסריחה הזאת, זה מה שנשאר לך מאהבת הנאורים שלך? אוי, מתוקונת שלי. מי הייתה יכולה לעשות דבר כזה אכזרי ונורא? אייל, מה קורה? איפה אתה? תסלחו לי רגע, בנות, אני חייבת פשע. אז תתאגנו אחר כך ותיכנסו לישון, אני כבר אחזור. בינתיים תשפריצו על עצמכם קצת אלכוהול ג'ל, שלא תתקוף אתכם המורונה, אוקיי? אז תנוחו על משקפכם בשלום.